זה היום עשה השם נגילה ונשמחה בו. בחדוות התורה ובשמחה של מצווה נפתח בלימוד המסכת שעוסקת בהלכות יום טוב. נגילה ונשמחה בו. מסכת ביצה. באמת הקושייה היא גדולה. למה לא קראו למסכת מסכת יום טוב? כמו שיש מסכת שבת, ועל כל החגים יש מסכת על פסח, פסחים, מסכת על סוכה, היא נקראת בשם סוכה. למה המסכת נקראת מסכת ביצה ולא מסכת יום טוב? באמת, בכמה ראשונים קוראים למסכת הזאת מסכת יום טוב, אבל בכל תפוצות ישראל התקבל השם מסכת ביצה. בספר מנוחה או קדושה שר התורה חלק א' אות כ' ומביא שלימוד מסכת ביצה וידיעתה על בוריה מסוגלת לירת שמיים. נכד של הגאון רבי חיים קניאבסקי מספר בספרו אבני המקום מסכת ביצה חלק ב' בהתחלה שם באות ב' הוא מביא שהוא שאל את זקינו מה הטעם שמסכת ביצה היא מסוגלת ליראת שמיים? אמר לו הרב כך מקובל מהארי הקדוש ויש לזה טעם על פי הקבלה כך הוא כותב שם בספר אבני המקום מספר בספר אוצר סיפורי חב"ד חלק ט"ו עמוד 119 על האדמו"ר הזקן כבוד קדושת מרן האדמו"ר רבי שניאור זלמן מלאדי בעל התניא שכשהוא הגיע אל ממשיך דרכו של מחולל תנועת החסידות הבעל שם טוב הקדוש הוא הגיע אל המגיד רבי מנחם מנדל ממזריץ' זכותו יגן אלינו כשהגיע הבעל התניא אל המגיד ממזריץ' המגן מזרש אמר לבנו רבי אברהם שהיה מכונה המלאך תלמד חברותה עם הבעל התניא הבעל התניא בקיא בתורת הנגלה אתה תלמד אותו את תורת הנסתר הוא ילמד אותך את תורת הנגלה הם למדו ביחד חברותה כשהם הגיעו ללמוד מסכת ביצה למד הבעל התניא ואמר ביצה שנולדה ביום טוב תרנגולת שהטילה ביצה ביום טוב מה הדין שלה האם מותר לאכול את הביצה או שאסור לאכול את הביצה שאל אותו רבי אברהם המלאך האם זה הפירוש? אז הוא הסביר שוב פעם, ביצה שנולדה ביום טוב וכולי, כמו הפירוש הפשוט. ואז כשבעל התניה ראה שרבי אברהם המלאך לא מרוצה מהפירוש הזה, הוא שואל אותו, נו מה באמת הפירוש? אמר לו, המילה ביצה היא ראשי תיבות, י"ב צירופי הוויה, י"ב צירופי הוויה, שם י"ק ו"ק, השם של הקדוש ברוך הוא שהוא מורה על מידת הרחמים, יש אפשרות לכתוב אותו ב-12 סוגי צירופים, אפשר לכתוב קודם י' אחרי זה ה', hey", אחרי זה ו', אחרי זה ה', hey". אפשר לכתוב קודם י' אחרי זה ה', hey", אחרי זה עוד פעם ה', אחרי זה ו', יש 12 אפשרויות לכתוב את הארבע אותיות האלה ולייצר מהם מילים, וכל אלה הם 12 שמות קודש, שהם צירופים של, של שם הוואי הקדוש, שהם מורים על המתקת הדינים ועל שם הרחמים. מסופר שרבי צבי הירש מרימינוב, כשהוא התחיל ללמוד מסכת ביצה הוא למד במשך שלושה שבועות והוא לא התקדם, הוא נשאר בתחילת המשנה ביצה שנולדה ביום טוב. שאלו אותו, כבוד הרב, מה, אסי, מה, מה, במה הרב מתקשה כל כך? מה כל כך קשה לרב להסביר את המסכת הזאת, את המשנה הזאת? הרי כל ילד שלומד את זה בתלמוד תורה מבין את המשנה הזאת. אז הסביר להם הרב, כמו שמובא בספר ב', צדיקים יעמוד חלק ג', עמוד קט"ו. הסביר להם אני מבין מה זה ביצה שנולדה ביום טוב, ביצה זה ראשי תיבות י"ב צירופי שם הוויה הקדוש, אני לא מבין מה הקשר ההמשך שבית שמאי אומרים שהביצה תאכל ובית הלל אומרים שלא תאכל, זה מה שאני מתקשה כבר שלושה שבועות ואני לא מבין. את ההסבר לזה כותב הרב רבי אלימלך מליז'נסק, זכותו יגן אלינו בספרו הנועם אלימלך, פרשת יתרו, מה באמת ההסבר של ההמשך? הוא כותב את זה בפני עצמו, אבל אפשר לקשר את זה לעניין של י"ב צירופי הוויה. הוא מביא, על פי דברי הגמרא, במסכת בכורות, דף נ"ז עמוד ב', מאמר שנראה מאוד תמוה. הגמרא אומרת שם, פעם אחת נפלה ביצת בר יוכני, שזה סוג של עוף מאוד מאוד גדול, וטבעה שישים כרכים, ביצה שהתנפצה והטביעה שישים כרכים, וזה נראה כמו גמרא תמוהה, עד כדי כך שהזוהר הקדוש, חלק ג' דף רט"ו עמוד ב', פרשת פנחס בראייה מאמנה, כותב שם ומה רי דליצנות אמרו, בעלי הליצנות אמרו על המאמר החז"ל הזה, שביצה של עוף גדול שהתנפצה והטביעה שישים כרכים, הם אמרו שזה דלא אמר הוא אלא דברנש כתב שישים כרכים, הוא לא אמר אלא שאיזה בן אדם כתב על קלף עם דיו את המילים שישים כרכים ואת הביצה דנפקת מן עופה, הגיעה הביצה שיצאה מהעוף, ומחקת שיטין קרחין, דליצנותה, ומחקה את שישי, את המילה, את השתי המילים, אחד כתב על דף שישים קרחין, והביצה מחקה את המילים האלה, הטבעה את שתי המילים האלה, ולא באמת שזה הכוונה לשישים ערים שלמות, ככה אומרים בעלי הליצנות, אומר הזוהר הקדוש, וחס וחלילה לומר דבר כזה. שזה סך הכל ליצנות שהביצה מחקה שתי מילים שכתובים על דף, שתי מילים שהיה כתוב שישים כרכים. דמרי אורייתא אמרין מילין דשחוק ודברים בטלים בדאורייתא, לומר שבעלי התורה אומרים דברים של צחוק ודברים בטלים בדברי התורה, בוודאי שאם כתוב שהביצה שהתנפצה היא הטביעה שישים כרכים, בוודאי שיש בזה כוונות נסתרות ועמוקות, ומה באמת הכוונה במאמר החז"ל הזה? כותב הנועם אלימלך בפרשת יתרו. זהו רמז התנא. עת, מה שהתנא מרמז בתחילת המסכת שלנו, ביצה שנולדה ביום טוב. מה זה ביצה שנולדה ביום טוב? מביא הנועם אלימלך בדרך הרמז. דיום טוב הוא יום עד דינה. אנחנו רואים את יום טוב כמו יום שמח. באמת יום שמח, יש מצווה לשמח ביום טוב. אבל יום טוב, כל חג מהימים הטובים של עם ישראל הוא יום מדהים. כפשוטו, איפה זה כתוב? משנה מפורשת במסכת ראש השנה דף ט"ו, ט"ז, משנה אומרת בפסח, בפסח נידון, נידון על התבואה, בחג השבועות בעצרת על פירות האילן נידון, בגמרא מביאה ברייתא תנא דבר רבי ישמעאל, בסוכות בחג נידונים על המים, בראש השנה בני האדם נידונים בו, כל באי מרום, כל, כל באי עולם כל החגים ומועדי ישראל הם יומי, ימי דין, אומר נועם אלימלך. איך ממתיקים את הדינים, והצדיק בתפילתו עושה הולדה ביום הזה. בימים הטובים הצדיק עושה הולדה. מה פירוש? דהיינו, שמשבר כוח הדינים, שמשבר את הכוח של הדינים, הוא עושה הולדה. מה זה נקרא נולד? אנחנו נראה בעזרת השם במהלך המסכת, זה מושג מפורסם בש"ס, דין נולד, זה כמו מוקצה, מה זה נולד? אומר הנועם אלימלך, דכל דבר שאינו כתחילתו נקרא הולדה. ביום טוב היה דין, היה בפסח דין על התבואה, שבועות היה דין על הפירות, ראש השנה דין על בני אדם, סוכות איש דין על המים, היה דין, והצדיק הוליד את זה שהוא שבר את הדינים האלה. ולכן זה נקרא הולדה, וזה הרמז ביצת בר יוחני ששוברת שישים כרכים, מה זה בא לרמז? אומר הזוהר הקדוש זה לא ליצנות, יש כאן סוד גדול, אומר הגמרא דורשת שישים גיבורים סביב לה, אלו שישים מסכתות, ככה מביא שיש כזאת גמרא, אנחנו לא שמענו על גמרא כזאת, יש חז"ל שאומר גם כן על שישים עם המלאכות, אלו שישים מסכתות, זה מובא במדרש, במדבר רבם, פרשה י"ח עוד כ"א, זה מובא גם בזוהר הקדוש שהזכרנו, שם באותו פרשה, פרשת פנחס. אבל בכל אופן, נועם אלמלך כותב שיש את העניין של שישים גיבורים שמרמז, אלו שישים מסכתות הש"ס. מסכת ביצה, יש עוד עוד מסכתות, יש מסכת ברכות ועוד ועוד, שישים מסכתות הש"ס. ואת זה לעומת זה עשה אלוקים. יש כוחות הדין ויש כוחות הרחמים. על ידי שישים מסכתות נשברים כוחות הדינים. וזהו ביצת בר יוחני ששברה שישים כרכים, שזה שישים כוחות הדין, הביצת בר יוחני שברה את שישים כוחות הדין. זאת אומרת, הביצה זה ההמתקה, זה הרחמים שממתיקים את הדינים. תראי פלאים, ככה אומר הנועמי למלך. ועל זה הוא אומר, זה מה שכתוב כאן במשנה, ביצה שנולדה ביום טוב, הביצה שנולדה, המתקת הדינים שנולדה על ידי לימוד מסכתות הש"ס, על ידי תפילתו של הצדיק, על ידי כוח התפילה, על ידי כוח התורה, אנחנו יכולים להמתיק את הדינים. להפוך את הדינים לרחמים. מסכת ביצה, אפשר לבאר על פי דבריו של הנועם אלימלך, נקראת בשם הזה ולא בשם יום טוב, כי יום טוב מורה על הדין, כי בימים טובים יש את ימי הדין על התבואה, על הפירות, על האדם, על המים, ואנחנו רוצים להמתיק את הדינים, לכן המסכת נקראת מסכת ביצה, כך אפשר לבאר, שזה העניין של המתקת הדינים, כמו שאמרנו, מה שאמר רבי אברהם המלאך, ומה שאמר רבי צבי הירש מרימינוב, הביצה זה ראשי תיבות י"ב צירופי הוויה, בספר בינת משה פרשת אחרי כותב שי"ב צירופי הוויה מסוגלים להמתיק את הדינים אולי זה הרמז במילה ביצה שזה המתקת הדינים זה חסדים שממתיקים את הדין וזה נולדה ביום טוב היא נולדה על ידי תפילת הצדיק על ידי לימוד מסכתות הש"ס נולדו מידת הרחמים זה שם ביצה המתקת הדינים ביצה שנולדה ביום טוב ולפי זה מבאר רבנו הנועם אלימלך את הוויכוח שיש כאן במשנה האם אפשר לאכול ביצה שנולדה ביום טוב? בית שמאי אומרים תאכל! מותר לאכול את הביצה ביום טוב. ובית הלל אומרים לא תאכל ביום טוב. אז קודם כל אפשר לשים לב כאן דבר שהוא אחד מהדברים הנדירים שבית שמאי כאן מקלים ובית הלל מחמירים. בית שמאי אומרים תאכל, בית הלל אומרים לא תאכל. וזה דבר מאוד נדיר, עד כדי כך שהמשנה עכשיו מביאה כאן עוד שתי דוגמאות. שבית שמיים מקלים ובית הלל מחמירים בדיני יום טוב. אז יש כאן קודם כל שתי שאלות. קודם כל, מה הסיבה באמת שכאן בית הלל מחמירים? ועוד שאלה, למה את מסכת ביצה פותחים בדיוק בשאלה ביצה שנולדה ביום טוב? אין לך הלכות אחרות עם מה לפתוח את דיני יום טוב? דווקא ביצה של תרנגולת שנולדה, שזה דבר שרק אחד שיש לו לול של תרנגולים, זה מצוי אצלו. ומה כל כך דחוף לבן אדם לאכול דווקא את הביצה שנולדה מהתרנגולת היום? הוא יכול לאכול ביצה מאתמול מה בדיוק הסיבה שהתנא פותח דווקא בהלכה הזאת? אז כמובן יש כאן הרבה סודות, כתובים בהרבה ספרים הקדושים, שמיכת חכמים ומעשה רוקח ויש שם שמה... עוד ועוד ספרים שמדברים על הסודות הגדולים שיש כאן ברמז של המילה ביצה, ביצה שנולדה ביום טוב, כל הדברים הנשגבים בסתרי התורה, אבל גם על פי דברי הנועם אלימלך אפשר להסביר את זה בצורה מתוקה מאוד מסכת יום טוב, יום טוב זה דין, אנחנו רוצים מיד בתחילת המסכת וגם בשם של המסכת להמתיק את הדין, ביצה, שבירת הדינים, המתקת הדינים שנולדה ביום טוב. ובית שמאי כאן מחמירים, בית שמאי כאן מקלים ובית הלל מחמירים, בדרך כלל זה להפך, בית הלל הם המקלים, מה הסיבה? שלה הקדוש כותב, קודם כל יש את הזוהר הקדוש, הזוהר הקדוש חלק ג' דף רמ"ד עמוד ב' בפרשת פנחס גם כן, הוא כותב, אמר רעיה מהם הלל ושמאי, אמר הרועי הנאמן, הלל ושמאי דאתון חד מסיתרא דרחמי, הלל ומצד הרחמים, וחד מסיתרא דדינא, שמאי ומצד הדינים. אומר השרא הקדוש, אנחנו רואים באמת שהלל היה נשיא ישראל, שזה מרמז על הרחמים, ושמאי היה אב בית דין, שזה מרמז על דין, על דינים. בדרך כלל בית שמאי מחמירים כי הם יותר מכוח הדין, ובית הלל בדרך כלל מקלים כי הם מצד הרחמים, אבל כאן אומר הנועם מלימלך, כאן הרחמים זה בדווקא לא תאכל, למה? כותב כאן, הנועם מלימלך, בית שמאי אומרים תאכל, פירוש, רמז שדי בזה שנשבר כוח הדינים לבל ישלטו. ביצה שנולדה ביום טוב, זאת אומרת היה יום טוב, היה דין, הביצה המתיקה את הדינים, אז הדינים כבר לא שולטים, לכן בית שמע אומרים תאכל, זה מספיק שהמתיקו את הדינים שאין יותר דין, נשברו הדינים. ובית הלל אומרים לא תאכל, כותב הנועם מלימלך, שזה עדיין אינו מספיק. זה ששברו את הדינים זה לא מספיק, ואין זו אכילה והנאה ממש, עד שיהפכו הדינים לרחמים. לכן בית הלל אומרים לא תאכל, על פי הרמז, כי אנחנו לא מספיק לנו שנשברו את הדינים, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא תשפיע רחמים, רק רחמים. וההלכה כבית הלל הלכה כבית הלל שהקדוש ברוך הוא ישפיע עלינו רחמים וחסדים. על פי דרך הפשט גם כן אפשר להסביר בצורה מאוד פשוטה מה הסיבה שפותחים בדיוק ביצה שנולדה ביום טוב. מה כל כך משמעותי בביצה שנולדה ביום טוב? מה כל כך חסר לך ביצים במקרר שאתה צריך דווקא לקחת את הביצה שנולדה ביום טוב מהתרנגולת? אפשר לבאר שמסכת יום טוב היא, היא, היא בעצם אמורה להשלים את מסכת שבת. כי בעצם שבת ויום טוב הם, הם ימים שאסורים בעשיית מלאכה. רק מה? יש ביום טוב מלאכות מסוימות שמקלים בהן. מה שלמשל נקרא מלאכת אוכל נפש. לבשל, לאפות, כמובן לא בתנור חשמלי, אבל אם יש רק אש, יש דרכים שמותר לאפות ביום טוב, מותר לבשל, וכדומה. יש מלאכות שמותרים ביום טוב. מצד שני, ביום טוב גם יש דברים שחמורים יותר מאשר בשבת. כי בשבת אנחנו, יש דיני מוקצה מסוימים שאנחנו פוסקים כמו רבי שמעון להקל בדיני מוקצה מסוימים. אבל יום טוב מחמירים עוד יותר בדיני מוקצה. ביצה שנולדה ביום טוב זה בעצם שילוב של שני הדברים. יש כאן גם כן דבר שהוא אוכל נפש, ואמורים להקל בו ביום טוב יותר מאשר בשבת, שבשבת לא מקלים אוכל נפש. מצד שני זה ביצה שנולדה ביום טוב, יכול להיות כאן איזשהו עניין של מוקצה. נולד זה גם כן סוג של מוקצה, כמו שהגמרא תגיד במסקנה שהדעה שסוברת שמוקצה אסור אז יסבור גם שנולד אסור, אז ביצה שנולדה ביום טוב לפי דעה אחת יש פה בעיה גם של מוקצה, אז אם כן יש פה את השילוב של אותם דברים שמקלים בהם ביום טוב שזה אוכל נפש ובכל זאת אם הביצה נולדה ביום טוב ואנחנו מחמירים ביום טוב יותר מאשר בשבת וזה שאנחנו אומרים שיש דיני מוקצה שבשבת אין אותם וביום טוב כן יהיה אותם. טוב, האם מותר לכל ביצה שנולדה בשבת, אלה באמת מה דנים בזה, זה לא בטוח שזה יהיה מותר, אבל בכל אופן לוקחים כאן דוגמה שבעצם מאוד מאוד מבטאת את הייחודיות של יום טוב, שביום טוב מצד אחד מחמירים בדיני מוקצה ומקלים בדיני אוכל נפש. אתכם מדברים פה מצד אחד על דבר שהוא שייך לעניין מוקצה וגם על דבר שהוא שייך לעניין אוכל נפש. אז כמו שאמרנו, יש פה במשנה הזאת שלושה ויכוחים בין בית שמאי לבין בית הלל, שבשלושתם בית שמאי מקלים ובית הלל מחמירים. הוויכוח הראשון, כמו שאמרנו, לגבי תרנגולת שהטילה ביצה ביום טוב, בית שמאי אומרים שהביצה תאכל בו ביום, ובית הלל אומרים שהיא לא תאכל בו ביום. הוויכוח השני שיש בין בית שמאי לבין בית הלל בענייני יום טוב, שבית שמאי דווקא מקלים, זה לעניין האיסור שאדם יהיה ברשותו חמץ בפסח. לא יראה לך חמץ ולא יראה לך שעור בכל גבוליך. כמה השיעור של שאור וכמה השיעור של חמץ. בית שמאי אומרים, שאור שחימוצו קשה. זאת אומרת, הוא לא, בעצ... הוא לא רק חמץ, אלא זה כמו שמרים. זה מחמיץ עיסות אחרות. אתה שם סתם... קצת מהשאור בתוך עיסה אה, שעדיין לא החמיצה, וזה גורם לה לטפוח יותר מהר. אז השאור הזה, השיעור שלו זה בכזית כבר, חייבים לבאר אותו. והחמץ, שהוא רק עיסו מצד חמץ עצמו, אבל הוא לא מטפיח ומחמיץ עיסות אחרות, השיעור שלו הוא גדול יותר, בקה כותבת, רק בקה כותבת, יש את החיוב ביאור ואת האיסור שבא ליראה ובא להימצא. בבית הלל אומרים, הם מחמירים, זה וזה, גם שיעור וגם חמץ, השיעור שלהם בכזית. עכשיו, הדין השלישי שיש ויכוח בין בית שמיים לבין בית הלל בענייני יום טוב שבית שמיים מקלים, זה לעניין מצוות כיסוי אדם. כשאדם שוחט, הוא צריך לכסות את הדם. עכשיו, זה נאמר רק לעניין חיה ועוף, כי אדם ששוחט באימה לא חייב לכסות את הדם שלה. מצוות כיסוי אדם. במסכת חולין יש פרק שלם, פרק כיסוי אדם, שעוסק בהלכות האלה. אבל כאן אנחנו רק מדברים לעניין כיסוי אדם ביום טוב. על זה יש ויכוח. השוחט חיה ועוף. בהמה לא, כי בהמה אין מצוות כיסוי אדם. ביום טוב, בית שמאי אומרים, לכתחילה הוא יכול לשחוט. לכתחילה הוא יכול לשחוט אפילו אם אין לו עפר מוכן מבעוד יום לכיסוי אדם. ואיך הוא יכסה את אדם? יחפור בדקר ויכסה. הוא יחפור ביתד, בקרדום כזה, ויכסה את הדם. ככה הוא ייקח עפר. וכמובן שבגמרא מבארים איך בעצם הוא לא עובר כאן על, על איסור. הרי יש כאן עניין של טוחן, יש כאן עניין של בונה או, או, או חורש בקרקע. איך זה מותר ביום טוב? הרי אלה מלאכות שגם ביום טוב אסורות, אפילו לצורך אוכל נפש. אז מדובר שהיה דקר נעוץ כבר באפר מבעוד יום. וגם לא שייך פה כתישה, שאין פה בעיה של תוך, לכן אין פה בעיה של חורש, הוא הכין את זה מראש, אין פה בעיה של מוקצה, אין פה בעיה שהוא קוטש את האפר, כי מדובר פה שזה אפר כמו אולי חול הים, זה כזה אפר קטוש כבר, אה, הוא לא צריך לפרר אותו, לכן אין פה גם בעיה של טוחן, הגמרא תבהר שמדובר פה שהיה דקר נעוץ מבעוד יום, ואז אין פה את הבעיות של מלאכות, לכן בית שמא אומרים שאפשר במקרה כזה, לשחוט את החיה ועוף, אז אתה שואל, הרי אין לי עפר שהכנתי אותו מבעוד יום בשביל כיסוי הדם, אין בעיה. אם יש דקר, איזשהו אה, קרדום כזה, מהדר או משהו כזה, כלי, שנעצתי אותו באפר לפני יום טוב, אז אני יכול אחרי זה לקחת מהעפר הזה בשביל כיסוי הדם. הבאתי לילה, אומרים, זה לא מספיק. לא ישחוט אלא היה, אם היה לו עפר ממש מוכן מבעוד יום בשביל כיסוי אדם אבל אם אין לו ממש עפר מוכן שכבר הלך וחפר אותו וכבר עשה ערימה ממנו עפר מוכן מבעוד יום הוא לא יכול לשחוט אבל אם הוא כבר שחט את החיה או את העוף ועכשיו יש לו מצווה של כיסוי אדם ומודים בית הלל גם שאם כבר שחט ועכשיו בא לשאול מה עושים עם מצוות כיסוי אדם שמורים לו הרבנים שיחפור בדקר ויחסה כמובן מדובר פה שהיה דקר נעוץ מבעוד יום, כמו שאמרנו לפי דעת בית שמאי, ואנחנו נרחיב על זה יותר, על העניין הזה של דקר נעוץ מבעוד יום, כשנגיע לזה בעזרת השם בהמשך המסכת בגמרא. עוד אומרת המשנה, ארבע המילים האחרונות של המשנה זה הלכה בפני עצמה. אדם שיש לו בקירה אפר, אפר, של ה... שנשאר מה... מהאש. שאפר קירה מוכן הוא, דהיינו, שאם זה הוא יכול באמת על זה הוא יכול לסמוך, אם הוא רוצה לשחוט חיהו או עוף ואין לו עפר, הוא יכול לסמוך על אפר הקירה שהוא נחשב מוכן בשביל מצוות כיסוי אדם. מכאן, עד סוף השיעור, נעסוק בעזרת השם בנושא הראשון שבמשנה. ביצה שנולדה ביום טוב. בית שמאי אומרים תאכל, בית הלל אומרים לא תאכל. נשאלת השאלה במה הוויכוח? במה הוויכוח? למה שהביצה תאכל? ולמה שלא תאכל? אז כבר אמרנו, על פי הסוד, על פי הרמז, אבל אנחנו כרגע צריכים לדבר על פי הפשט. דנה הגמרא במאי עסקינה, באיזה סוג תרנגולת מדובר פה? יש שתי סוגי תרנגולות, מה פירוש? יש הרבה סוגי תרנגולות, יש תרנגולת רגילה, יש תרנגולות, ולא על זה אנחנו מדברים. דברים פה, האם התרנגולת בעצמה היא מוקצה ביום טוב? איך נדע אם היא מוקצה או לא? אז תלוי. יום טוב, הרי מותר לשחוט לצורך אוכל נפש. אז אם כן, אם יש לו תרנגולת שמיועדת לשחיטה, היא לא מוקצה. אבל אם יש לו תרנגולת שהוא שומר אותה בשביל להטיל ביצים, אז לפני כניסת יום טוב הוא הקצה את התרנגולת הזאת מלהשתמש בה ביום טוב, כי הוא מייעד אותה להטיל לו או ביצים. אז אם כן, היא מוקצה. אז זה שתי הסוגי תרנגולות שיש, ועל זה הגמרא שואלת, במה עסקינה? איזה סוג תרנגולת מדובר? היא אילמה בתרנגולת שהיא לא מוקצת, העומדת לאכילה, מיועדת לשחיטה ולאכילה ביום טוב. מה הייתה מדי בית הלל שאומרים שאסור לאכול ביצה שהתרנגולת הזאת הטילה? שואל אותך שאלה, אם היית בא לשחוט את התרנגולת, היית יכול לאכול ממנה, יכול את התרנגולת,? כן. אם היה ביצים בתוך התרנגולת, גם היית יכול לאכול את הביצים. אז אם כן, למה שאם היא הטילה את הביצים, יהיה אסור לאכול מהם? בסך הכל אוכלה די פרט, הוא, זה אוכל שנפרד מאוכל. זה כמו שבן אדם לוקח חלה, חותך חציכה מהחלה. מה הבעיה? כשהביצה הייתה בתוך התרנגולת היא הייתה מותרת. למה כשהיא יוצאת ממנה היא תהיה אסורה? אם הייתי שוחטת את התרנגולת והייתי לוקח משם את הביצה, הייתי יכול לאכול מהביצה. כמובן מדובר במקרה שהביצה היא כבר במצב שאפשר לאכול אותה. יש את התהליכים של ההתפתחות של הביצה, לא ניכנס לא לזה. בגמרא בהמשך נעסוק בזה. אבל בכל אופן... למה שאם הביצה נפרדה מהתרנגולת היא תהיה אסורה? אלא, מה תאמר? מדובר פה בתרנגולת שהיא עומד... עומדת לגדל ביצים ולכן היא מוקצה? אז אם כן, למה בית שמאי מתירים לאכולת הביצה? מה הייתה מה יהודי בית שמאי? מוקצה היא. ואם כן, גם הביצה שנולדה היא מוקצה. שואלת הגמרא אומר מה היא קושיא? מה הקושיא? הרי יש. המאירי כותב שיש קרוב לחמישים סוגי מוקצה. אחד מהמוקצה זה מוקצה משום מחנה. זה מסתם שזה הכוונה כאן, מוקצה משום, משום הכנה. עכשיו יש ויכוח בין רבי יהודה לבין רבי שמעון במסכת שבת בכמה וכמה מקומות לגבי חלק גדול מדיני מוקצה. אבל יש דיני מוקצה שגם רבי שמעון מודה שהם אסורים, אבל יש חלק מהדיני מוקצה שרבי שמעון מתיר אותם, את המוקצה האלה. מוטל, רבי שמעון מתיר את המוקצה הזה. אחד מהם זה, כאן נראה שמוקצה מחמת הכנה. שלפי רבי שמעון המוקצה הזה מותר בטלטול. ולפי רבי יהודה זה אסור בטלטול. אז אם כן, דילמה בית שמאי, אולי הם סוברים כמו רבי שמעון, ולטלו מוקצה, שהם לא סוברים שהסוג מוקצה הזה עשו. דקסלכא דעתין, מתרצת הגמרא, קסלכא דעתין, אפילו מאן דשרי מוקצה ונולד עשר. הגמרא הבינה בהתחלה שאפילו לפי רבי שמעון, שבחלק גדול מדיני המוקצה הוא מתיר בטלטול, אבל דין, דין נולד, הוא אוסר, למה מה, למה נולד יותר חמור מסתם מוקצה? מה זה נקרא מוקצה? מה המשמעות של המילה? מוקצה זה הכוונה שבן אדם מקצה אותו מדעתו, שם אותו באיזשהו פינה, זאת אומרת, הוא לא מעוניין להשתמש ב, ב, בחפץ הזה. או בגלל שזה דבר שיש בו חסרון כיס, שזה הדבר מאוד יקר, מניחים אותו בפינה ולא מתכוונים להשתמש בו, או בגלל שזה דבר ש, שמשתמשים בו לדבר שאסור. כלי שמלאכתו לאיסור, אז בן אדם לא הולך לעשות עם זה שום דבר בשבת או ביום טוב, כי זה הרי דבר שמלאכתו לאיסור. יש כל מיני דברים שבן אדם מקצה מדעתו, גם פה, כשזה תרנגולת שעשויה להטיל ביצים, בן אדם מקצה אותה מדעתו. אז אם כן, זה הסיבה שזה אסור, אבל דבר שהוא נולד, בן לא סתם מקצה אותה מדעתו, אלא זה אפילו לא היה בדעתו, כי זה דבר שרק עכשיו נולד, אז זה הרבה יותר חמור ממוקצה. אז לכן הגמרא הבינה בהתחלה שמי שמתיר מוקצה אבל בעניין נולד הוא יהיה אסור כך הגמרא הייתה בהתחלה סבורה לומר ולפי זה הם לא הבינו מה הייתה מדי בית שמאי למה בית שמאי מתירים מתרץ את הגמרא כי באמת נולד ומוקצה זה אותו דבר ומכיוון שבית שמאי סוברים כמו רבי שמעון שלעניין מוקצה מחמת הכנה במוקצה שאנחנו מדברים בו כרגע על התרנגולת הזאת שעומדת לגדל ביצים הם סוברים כמו רבי שמעון שמתיר בטלטול את המוקצה הזה לכן גם הביצה תהיה מותרת כי נולד ומוקצה זה, זה אותו דבר בעניין הזה. אמר רב נחמן לעולם, אמר רב נחמן, פה צריך לזכור שאמר את האמרה הזאת רב נחמן. חשוב מאוד לשים לב. אמר רב נחמן תירוץ. וקודם כל צריך לדעת שיש לנו בעזרת השם ארבעה הסברים בוויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל למה ביצה של נולדה ביום טוב תהיה אסורה או מותרת. ועכשיו אנחנו מביאים את ההסבר הראשון. ההסבר של רב נחמן, אבל שוב פעם אני אומר צריך לזכור שזה אמר רב נחמן. אמר רב נחמן לעולם בתרנגולת האומנת לגדל ביצים שהיא מוקצה ואם כן תשאל למה בית שמאי מתירים לאכול את הביצה הזאת כי הם סוברים כמו רבי שמעון שסובר שמותר לאכול מוקצה במוקצה הסוג הזה ודאית ליה מוקצה אית ליה נולד ודאית ליה מוקצה ליה נולד מי שסובר איסור במוקצה סובר איסור בנולד ורבי שמעון שלא סובר איסור בסוג זה של מוקצה גם לא סובר איסור בנולד ובית שמאי סוברים כמו רבי שמעון שהוא לא סובר את הדין הזה של מוקצה והוא לא סובר דין נולד ובית הלל סוברים כמו רבי יהודה שסובר מחמיר בענייני מוקצה ובדיני מוקצה של מחמת הכנה שאנחנו כרגע עוסקים בו הוא גם כן אוסר והוא גם כן אוסר דין נולד אז אם כן יש לנו קודם כל הסבר ראשון למה בית שמאי אומרים שהביצה תאכל כי היא לא נחשבת מוקצה ולמה בית הלל סוברים שלא תאכל כי היא נחשבת מוקצה וזה באמת גם המסקנה הגמרא עכשיו מחדדת כאן נקודה שהיא יסוד גדול בדיני יום טוב במה הם שונים מדיני שבת למרות שהם שניהם די דומים בעניין מוקצה יש הבדל גדול בין שבת לבין יום טוב וזה גם המסקנה של הגמרא אנחנו נגיע לזה מיד שבת יש מקרים מסוימים שמקלים בענייני מוקצה לפי רבי שמעון וככה גם אנחנו פוסקים לעומת זאת ביום טוב אנחנו מחמירים כמו רבי יהודה בדיני מוקצה. אנחנו מחמירים כמו רבי יהודה בדיני מוקצה. ובאמת בית הלל אומרים לא תאכל, כי היא נחשבת מוקצה, הביצה הזאת, כי בית הלל כאן נסברו כמו רבי יהודה ביום טוב. כי ביום טוב אנחנו פוסקים כמו רבי יהודה, ומחמירים בדיני מוקצה, ואנחנו גם נפסוק כמו בית הלל, כמו שאנחנו יודעים תמיד שההלכה כבית הלל, אגב למה ההלכה כבית הלל בהקשר למה שאמרנו בתחילת המסכת? אז מסביר באמת רבי צבי וייספיש באחד מהספרים שלו על אגדות חז"ל הוא מביא שמכיוון שבית הלל הם רחמים מידת הרחמים כמו שאמרנו אז אכן היום בזמן הזה הלכה כבית הלל אומרים שלעתיד לבוא יהיה הלכה כמו בית שמאי בכל אופן הלכה כמו בית הלל במקרה הזה גם כן ההלכה תהיה כמו בית הלל שהביצה לא תאכל אז אם כן בעצם הגמרא במסקנה מבארת יש הבדל גדול בין שבת לבין יום טוב ביום טוב באמת, אה, ביום טוב באמת, בית הלל יאמרו שהביצה לא תאכל. למה? כי אנחנו סוברים שיש דין מוקצה ביום טוב, אבל בשבת, לא כל כך מדברים על עניין של ביצה דווקא, אבל בשבת אנחנו, אנחנו נקל יותר בחלק מדיני מוקצה, כמובן לא בכל דיני מוקצה, יש דיני מוקצה שגם רבי שמעון מודה שהם אסורים. אבל אנחנו נקל יותר בדיני מוקצה בשבת וזה מה שהגמרא כרגע מביאה את הסתירה שיש בין מסכת שבת למסכת ביצה שבמסכת שבת אנחנו רואים שפוסק, שבית הלל פוסקים שבכלל סתם משנה גם רואים שפוסקים שמקלים בדיני מוקצה ובעניין יום טוב מחמירים בדיני מוקצה ואז הגמרא תגיע בסופו של דבר למסקנה שבאמת ביום טוב סתם משנה, שזה ככה הלכה, אנחנו מחמירים בדיני מוקצה ובשבת אנחנו מקילים בדיני מוקצה. זה מה שמביא הגמרא. ומי אמר רב נחמן, האחי, אמרנו שצריך לזכור שאת התשובה כאן אמר רב נחמן. וכי רב נחמן יכול לתרץ שבית הלל סוברים כמו רבי יהודה שיש דיני מוקצה, מחמירים בדיני מוקצה ואוסרים, ואתנן במסכת שבת. בית שמאי אומרים מגביאים מעל השולחן דברים שהם לא ראויים לאכילה למרות שהם אמורים להיות מוקצה למשל עצמות וקליפות של אגוזים קליפין כי לפי בית שמאי מקלים בדיני מוקצה ובית הלל אומרים אסור לטלטל את העצמות והקליפות בידיים למה? כי הם מוקצים ומחמירים בדיני מוקצה לפי בית הלל ולכן מה עושים? מסלק את הטבלה ומנערה. לוקח את הפלטה של, ה... של עץ של השולחן, מנער את הפלטה וכל הקליפות וה... והעצמות נופלים מאליהם. לא ייגע בקליפות ובעצמות כי הם מוקצים. אז אם כן, לפי סתם המשנה, בית שמאי מקלים וסוברים ש... מקלים בדיני מוקצה, מותר לקחת את העצמות והקליפות ובית הלל מחמירים ואמר רב נחמן אנחנו מכירים את רב נחמן, דיברנו עליו והוא הופך את הדעות במסכת שבת אנו אין לנו מרבותינו, אלא צריך לגרוס את המשנה הפוך בית שמאי אומרים שהקליפות והעצמות הם מוקצה ואסור לטלטל אותם, אלא מנ... לוקח את השולחן מנער אותו, את הטבלה ומנער אותם. ובית הלל הם אלה שסוברים שאפשר לסלק מעל גבי השולחן עצמות וקליפות כי הם לא מוקצים. ואם כן, מה אתה רואה? אם נתמקד בדעתו של רב נחמן, בהסבר של הוויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל, אומר רב נחמן במסכת שבת, בית שמאי מחמירים בדיני מוקצה. אסור לטלטל את העצמות והקליפות בידיים. בית הלל מקלים. מותר. אז למה אם כן אומר רב נחמן כאן, בביצה שנולדה ביום טוב, שהסיבה שבית שמא אומרים תאכל כי הם מקלים בדיני מוקצה, ובמסכת שבת הם מחמירים בדיני מוקצה, ובית הלל אומרים לא תאכל כי הם ביום טוב מחמירים בדיני מוקצה, ובשבת אנחנו רואים שמקלים. אמר לך רב נחמן, נכון? באמת יש הבדל בין שבת לבין יום טוב. מה שכאן בית הלל אומרים, שאנחנו מחמירים בדיני מוקצה ולכן הביצה לא תאכל, כי באמת גבי יום טוב, בית הלל סוברים כמו רבי יהודה שמחמירים בדיני מוקצה. מה שבמסכת שבת בית הלל אומרים כמו רבי שמעון שמקלים בדיני מוקצה, כי לעניין שבת באמת מקלים. אמר לך רב נחמן, איך אני יודע שביום טוב מחמירים בדיני מוקצה ובשבת מקלים בדיני מוקצה ולכן אני מביא בדעת בית הלל שהם להלכה, פוסקים הלכה כמו בית הלל שביום טוב, ביצה שנולדה ביום טוב לא תאכל כי יש דין מוקצה, מחמירים בדיני מוקצה ובשבת מקלים כי גבי שבת דסתם לנתנה רבי הקדוש שהוא סידר את שישה סדרי משנה הוא אמר סתם משנה כמו מי כרבי שמעון? וכשרבי הקדוש ידע שההלכה כך, הוא כותב את המשנה בלי שם של תנא, כמו שכך ההלכה. וכשהתנא אומר סתם משנה כמו רבי שמעון, זה אומר שההלכה היא כמו רבי שמעון. ובמסכת שבת יש סתם משנה כמו רבי שמעון. ותכף נראה שבמסכת, בעניין יום טוב, בעניין יום טוב אנחנו רואים סתם משנה כמו רבי יהודה. אז לכן, גבי שבת דשטן לא נתנה כרבי שמעון, אז הוא אומר בית הלל כמו רבי שמעון. וגבי יום טוב, ששטן נתנה כמו רבי יהודה, אז בית הלל יהיה כמו רבי יהודה. לכן ביצה לא תאכל כי היא מוקצה, וזה כמו מה שהוא מיד מבין. איפה מוצאים שלגבי שבת יש סתם משנה כמו רבי שמעון? נתנן מסכת שבת. מחתכים את הדלויים לפני הבהמה. יש דלת תלושה מהקרקע. אפשר לחתוך אותה לחלקים. כדי שהבהמה תאכל לאכול ממנה, מהדלעת. אני לא אומר שיש כאן טורח שלא לצורך ביום, בשבת. וכאן אנחנו רואים לעניין מוקצה. אם הייתה בהמה חיה ביום שישי, והיא מתה בשבת, אם כן, כשנכנסה שבת, הבהמה הזאת הייתה חיה, אז היא נחשבת מוקצה, כי היא לא מיועדת למאכל בהמה. ואפילו שבשבת היא מתה, מכיוון שבכניסת השבת היא הייתה מוקצה, יש כלל. כל דבר שהוא מוקצה בכניסת השבת נשאר מוקצה לכל היום. ובכל זאת מותר לחתוך את הנבלה שמתה בשבת כדי להביא אותה לפני הכלבים. נבלה הוטרפה לכלב, תשליכון אותו. משליכים לכל... לכלבים. איך מותר לחתוך את הנבלה לפני הכלבים? הרי היא מוקצה. כי הרי בכניסת שבת היא עדיין לא הייתה נבלה. הבהמה הזאת היא מוקצה. איך מותר לחתוך אותה לפני הכלבים? רואים סתם משנה שאין דיני מוקצה. אז אם כן, ההלכה היא שבעניין שבת מקלים בדיני מוקצה, לא שלגמרי אין דיני מוקצה, כמו שהדגשנו כמה פעמים. יש הרבה סוגי מוקצה שמקלים בהם בשבת. לעומת רבי יום טוב מחמירים בהם, כמו שמיד נראה. מכיוון שיש כאן סתם משנה שסוברת כמו רבי שמעון, שמקלים בהרבה סוגים של דיני מוקצה, לכן אומר רב נחמן, בית הלל שהלכה כמותו, יסבור כמו סתם משנה שהלכה כמותה, שבעניין שבת מקלים. מוקים לבית הלל, מוקים לרב נחמן לבית הלל כרבי שמעון, אבל לעומת זאת, גבי יום טוב, דסתם לנתנה כרבי יהודה, רבי הקדוש אמר סתם משנה, דף ל"א, שמחמירים בדיני מוקצה, כמו דעתו של רבי יהודה, דתנן המשנה שמה אומרת, אין מבקעין עצים מן הקורות, ולא מן הקורה שנשברה ביום טוב. אומרת המשנה, סתם משנה, שככה גם כן ההלכה, שאם יש קורות שמסודרים לבנייה, בניית בית, והם מוקצים לבנייה הזאת, בכניסת החג, הם לא היו מיועדים להשתמש בהם כדי להדליק בהם אש לצורך אוכל נפש, לבישול ואפייה. ואם כן, הם מוקצים לכל היום טוב. וכן קורה שלא עלינו נשברה מהתקרה שבכניסת יום טוב היא לא הייתה מיועדת להעסקה היא לא הייתה מיועדת לבישול ואפייה אז אם כן היא מוקצה בכניסת היום טוב נשארת מוקצה לכל היום טוב גם אם היא נשברה אז אם כן זה סתם משנה וזה פסק הלכה למעשה גם אתה רואה שביום טוב מחמירים בדיני מוקצה כמו דעתו של רבי יהודה מוקים לרב נחמן לדעתו של בית הלל שגם הלכה כמותו כמו דעתו של רבי יהודה ותרנגולת שהיא מוקצה שהטילה ביצה הביצה אסורה הביצה אסורה כי היא נחשבת מוקצה למה? כי ביום טוב אנחנו מחמירים להלכה בדיני מוקצה כמו דעתו של רבי יהודה ובית הלל הלכה כמותו לכן הוא סובר שהביצה לא תאכל. עכשיו הגמרא שואלת קושייה כללית על ההבדל בדיני מוקצה בין שבת לבין יום טוב, שבשבת מקלים ובין יום טוב מחמירים, מחדי, מי מכדי, מן סתמי למתניתין, מי התנא שסתם את המשניות, שכתב את השישה סדרי משנה ואת ההלכות המסוימות הוא כתב כהלכות פסוקות בלי שם של תנא, כי ככה ההלכה, והלכות אחרות הוא כתב אותן כמו עם שם של תנא כדי לדעת שיש ויכוח בין התנאים בזה ונצטרך לדעת להכריע כמו מי לפסוק רבי הוא זה שעשה את זה אז מה ישנה בשבת מה שונה בשבת דסתמלן כרבי שמעון להקל בדיני מוקצה מסוימים ומה ישנה ביום טוב דסתם לן כרבי יהודה להחמיר בדיני מוקצה מסוימים מתרצת הגמרא יש הבדל בין שבת ליום טוב אמרי שבת דחמירה שבת חמורה בעיני אנשים כי כל המלאכות אסורות בשבת, אין מלאכות שמותרות. וגם, אם אדם עושה מלאכה בשבת, הוא יכול לפעמים חלילה חלילה להגיע אפילו לידי עונש של מיתת בית דין של סקילה לא עלינו. אם הוא עושה מלאכה בכוונה, עם עדים ש... שמעידים בו ועטרו בו והכול. הזהירו אותו שלא יעשה את המלאכה הזו. אז לכן זה חמור בעיני אנשים. אז גם אם תגיד את ההלכה כמו רבי שמעון שאפשר להקל בדיני מוקצה, לא יטיל לזלזולי בה, לא יבוא לזלזל בדברים אחרים בדיני שבת. לכן סתם סתמנו כרבי שמעון דמי קל. לכן סתם את המשנה כמו רבי שמעון שמקל בדיני מוקצה. אבל יום טוב, דקיל, יותר קל בעיני אנשים לעשות מלאכה ביום טוב. למה? כי יש מלאכות שמותר לעשות ביום טוב, מלאכת אוכל נפש. אז אם כן, בעיני אנשים יום טוב זה יותר קל. סור מלאכה ביום טוב זה יותר קל. וגם אם אדם מחלל יום טוב, הוא עובר על מצוות לא תעשה. הוא יהיה חייב מלקות הכי הרבה, לא יהיה חייב מיטה בידי בית דין. אז אם כן, אנשים מקלים יותר בדיני יום טוב. ואם אתה תבוא להקל להם בדיני מוקצה, אל תלזילזולי ויבוא גם לזלזל במלאכות אחרות ביום טוב. שהמלאכות האחרות שאסורות ביום טוב אסורות בהחלט. אין כאן איזושהי כולה. באמת, יום טוב, יש מלאכות שמותרות, יש מלאכות שאסורות. אבל המלאכות שאסורות הן אסורות לגמרי, זה לא שאפשר להקל בהן. אם יבואו להקל בדיני מוקצה, אנשים יבואו כבר להקל גם במלאכות שאסורות ביום טוב. לכן סתן מנק רבי רב יהודה דה מחמיר. דה מחמיר. לכן, עתן הרבי הקדוש ראה צורך לגדור פה את הגדר ולהחמיר בדיני יום טוב בהלכות מוקצה. אז אם כן, יש לנו לפי דעתו של רב נחמן את ההסבר הראשון. מה הסיבה שלפי בית הלל ביצה שנולדה ביום טוב לא תאכל כי היא מוקצה? שואלת הגמרא, מה רק הביצה היא מוקצה? הרי גם התרנגולת היא מוקצה. במה הוקים את בתרנגולת העומדת לגדל ביצים ומשום מוקצה? אי האחי, אם ככה, אה דמיפלגה בביצה, במקום להתווכח האם ביצה תאכל או לא תאכל, לפליגו בתרנגולת. שיהיה ויכוח, האם אפשר לשחוט תרנגולת שמיועדת לגדל ביצים ולא ייחדו אותה לשחיטה בערב יום טוב או שאסור? עונה הגמרא, הסיבה למה הויכוח הוא לעניין ביצה? להודיעך, לא כוחן דבית שמאי. כדי להראות לך עד כמה בית שמאי מקלים, לא רק במוקצה, לא רק לעניין התרנגולת שהיא מותרת. אלא דבנולד גם שערי, אפילו נולד שיותר חמור ממוקצה, שזה הביצה שנולדה מהתרנגולת, שהיא נולד, שזה הרבה יותר חמור ממוקצה, גם בזה בית שמאי שערי. שואלת הגמרא, בסדר, אז שהוויכוח עדיין יהיה לגבי תרנגולת, ולפל, ולפלוגי בתרנגולת, האם מותר לשחוט אותה או שאסור לשחוט אותה? וגם כאן תגיד להודיעך כוחן דבית הלל, דאפילו במוקצה עשרי. שלא רק בנולד הם אוסרים, אלא אפילו במוקצה הם אוסרים, שזה יותר קל. ואז תביא את כוח המחמיר. וכי תהי מה, אם תרצה לתרץ תירוץ שהוא באמת תירוץ טוב, כוח דהיתירא רעדיף. כמו שרש"י כאן מביא את היסוד, שהוא היסוד המפורסם, למה אומרים תמיד כוח דהיתירא רעדיף? רש"י כאן כותב, טוב לו להשמיענו כוח דברי המתיר. יותר טוב לתנא. להשמיע את כוחו של זה שמתיר, שהוא סומך על שמועתו, הוא בטוח בעצמו, על סמך מה שהוא למד, ואינו ירא להתיר. כמובן מדברים פה באדם יראי שמיים, אבל למה הוא בכל זאת מתיר? כי הוא למד כל כך הרבה, וכל כך טוב, וכל כך בצורה ברורה, ולכן הוא יכול להתיר. ואינו ירא להתיר, אבל כוח האוסרים, אינה ראייה. להחמיר, מה הבעיה להחמיר? שהכל יכולים להחמיר, ואפילו בדבר המותר. זאת אומרת, בן אדם אומר, תשמע, אני לא יודע, אני מחמיר, וזהו, מה אני צריך לקחת סיכום? בשביל להחמיר, לא צריך להיות תמיד חכם גדול. אבל בשביל להקל, פה צריך לדעת הרבה, ובצורה ברורה. ולכן, כוח ההיתר הוא באמת עדיף, וזה באמת המסקנה, כוח היתר עדיף. אז אם כן, אולי זה הסיבה? רוצים להשמיע כוח של בית שמאי שפה מתירים ליכול את הביצה ולכן מדברים שהם אפילו הביצה מותרת למרות שהיא לא סתם מוקצה היא נולד שזה יותר חמור ממוקצה בכל זאת הם מתירים אז אני מקבלת את זה אומרת הגמרא אבל נפלוג בתרוויו אין לי שום בעיה להשמיע את כוח המתיר אבל מה הבעיה לדבר גם על התרנגולת למה אתה שוכח, שוכח את התרנגולת למה אתה מדבר רק על הביצה מאיפה הגיעה פה הביצה נפלוג בשתיהם, שבית שמאי ובית הלל יתווכחו גם לעניין התרנגולת וגם לעניין הביצים. תרנגולת העומדת לגדל ביצים שהיא מוקצית כי לא ייחדו אותה לאכילה ביום טוב, היא וביצתה. בית שמאי אומרים הם לא סוברים לא דין מוקצה ולא דין נולד ביום, ביום טוב לכן תאכל, ובית הלל אומרים לא תאכל ואז גם תמצא את כוח ההיתר של בית שמאי שמקלים אפילו בנולד אפילו בביצה שהיא תאכל וגם את דעת בית הלל שאוסרים גם את התרנגולת הגמרא לא מתרצת את הקושייה הזאת ובאמת מחמת הקושייה הזאת הגמרא בעמוד הבא תבהר שיש שלוש דעות שמביאים באמת הסברים אחרים בביכוח בית שמאי ובית הלל למה הביצה תאכל או לא תאכל כשהיא נולדה ביום טוב אבל בכל זאת רב נחמן כן נשאר עם ההסבר הזה הסיבה שלפי בית שמאי ביצה שנולדה ביום טוב תאחל כי הם לא סוברים דין נולד ומוקצה מהסוג הזה ובית הלל שמחמירים כי הם ביום טוב כן סוברים דין מוקצה הם כן מחמירים בדיני מוקצה ונולד ביום טוב עכשיו הגמרא מביאה את ההסבר השני בוויכוח בין בית שמאי לבין בית הלל אלא אמר רבא מכוח הקשייה שהקשינו למה המשנה לא מביאה את הוויכוח גם לעניין התרנגולת עצמה רבא מביא, מביא תירוץ אחר הסבר אחר במשנה לעולם לא מדברים פה בתרנגולת שהיא בעצמה מוקצה, אלא בתרנגולת העומדת לאכילה, ולכן היא בעצמה מותר לאכול את התרנגולת עצמה, ובכל זאת ביצ... ביצה שנולדה ממנה תהיה אסורה. למה? ומיום... וביום טוב שחל להיות אחר השבת עסקינן. מדברים פה שחל להיות יום טוב ביום ראשון, במוצאי שבת. ומשום הכנה, יש דבר שנקרא הכנה דרבה, דבר מפורסם בש"ס, הכנה דרבה, זה המקור של זה. משום שיש איסור הכנה ליום טוב וכן לשבת צריך להכין ביום חול לא להכין משבת ליום טוב אני לא יכול בשבת להכין אוכל לצורך יום טוב ולכן בית הלל אומרים שביצה שנולדה ביום טוב אסורה כי מדברים פה ביום טוב שחל להיות ביום ראשון אחר השבת וכסבר רבה, כל ביצה דמתיילדה הידנה ביצה שנולדה היום, מאתמול גמרה לה. היא כבר הייתה מוכנה במאי התרנגולת כבר יום קודם. ואם כן, מתי הביצה הזאת הוכנה? היא הוכנה בשבת. ויש פה איסור של הכנה. וזה אסור לפי רוב הראשונים, הכנה, דבר שהוכן משבת ליום טוב, אסור מהתורה לפי רוב הראשונים. רש"י נוקט שזה משום איסור מוקצה. למה? כי דבר שהכינו אותו מלפני יום טוב, הוא מוקצה עכשיו ביום טוב. ונראה פה, שאם כן, שיש סוברים שמוקצה הוא מהתורה. אבל חלק גדול מהראשונים לא מסכימים עם רש"י שהדין של הכנת דה רבה קשור לענייני מוקצה. אבל בכל אופן רוב הראשונים סוברים שהכנת דה רבה זה דבר שהוכן משבת ליום טוב, אז ביום טוב זה אסור מהתורה. משום הכנת דה רבה. עכשיו, הרי כאן לא הכינו את הביצה בשבת, אלא בידי שמיים הכינו את הביצה הזאת. אתה רואה שהכנה בידי שמיים נקראת הכנה. ורבה לטעמי דה, מה רבה? דכתיב? לעניין, כשעם ישראל היו במדבר, המאכל שהם אכלו היה מן, שם כתוב, והיה ביום השישי, שיום שישי זה כמובן יום חול, אז, והכינו את אשר יביאו. צריך להכין כבר את כל הדברים, מה שהולכים לאכול בשבת. רש"י כאן מחדד עוד יותר, שצריך בפה לומר כל מה שירצה להשתמש בו בשבת, שאת זה הוא מכין לשבת. ואם כן, צריך ביום חול להזמין ולהכין מה הדברים שאני מיועד, שאני מייעד לשבת, שהם לא יהיו מוקצים בשבת. אבל דבר שאתה מכין אותו, דבר שאתה מכין אותו בשבת, אז זה בעיה, כי כתוב היה ביום השישי והכינו, יום שישי זה יום חול. חול מכין לשבת, וחול מכין ליום טוב, כי גם יום טוב קרוי שבת, רש"י מביא. אבל רק ימי חול מכינים לשבת ויום טוב, ואין יום טוב מכין לשבת, ואין שבת מכינה ליום טוב, כי ההכנה צריכה להיות בחול. עכשיו כאן, המשנה הזאת, מה שהביצה אסורה מהתורה לפי בית הלל זה מדובר פה יום טוב שחל להיות ביום ראשון. שואלת הגמרא אמר לי אביי לרבא הרי במשנה לא כתוב ביצה שנולדה ביום טוב שלאחר השבת בית הלל אומרים לא תאכל ואלא מעתה אם כל הבעיה לאכול את הביצה זה בגלל שהיא הוכנה משבת ליום טוב אז אם זה יום טוב שחל באמצע השבוע שהיה יום חול שהכין ליום טוב, כלומר הב... היום טוב היה ביום שלישי אז הביצה נגמרה ביום שני אז מה הבעיה שיום שני יכין לי... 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 ליום טוב, ליום שלישי? יום טוב בעלמא תשתראי, יום טוב שהוא לא חל אחר השבת שהביצה תהיה מותרת עונה oh, רבה, אתה צודק, מהתורה באמת הביצה מותרת אבל מדרבנן זה אסור גזירה משום יום טוב אחר השבת החכמים גזרו לאסור גם כשיום טוב חל אחרי יום חול, לאכול את הביצה שנולדה ביום טוב, כדי שלא יבואו להתיר ביצה שנולדה ביום טוב שאחר השבת. שואלת הגמרא, שבת דעלמא תיש תרי. אם ביצה נולדה בשבת, שיהיה מותר לאכול את הביצה בשבת. כי הרי היא הייתה מוכנה כבר מיום שישי. לא לבשל את הביצה כמובן, כי בשבת אסור לבשל, אבל שיהיה מותר לאכול את הביצה ככה כמו שהיא בפני עצמה. עונה הגמרא, גזירה משום שבת אחר יום טוב. שאם חל יום טוב ביום שישי, אז אם כן זה יום טוב, ערב שבת הוא יוצא יום טוב, והביצה הוכנה ביום טוב, אז היא אסורה בשבת. אז לכן, אז, מכיוון שכדי שלא יבואו להתיר ביצה שהוכנה ביום טוב, בשבת, אז אסרו בכל שבת לאכול ביצה שנולדה בשבת. שואלת הגמרא, ומגזרינן, איך אנחנו גוזרים לאסור בעניין ביצה של תרנגולת, במקרה שמותר כדי שלא יבואו להתיר במקום שאסור? ועתניה ברייתא, השוחט את התרנגולת, והוא מצא בה ביצים גמורות. עוד רגע, אם התרנגולת לא הייתה נשחטת, לא הייתה, הייתה מטילה את הביצים האלה. מותרות לאוכלן ביום טוב. אם, הביצים, אם התרנגולת הייתה מטילה את הביצים האלה, הן היו אסורות ביום טוב. אבל אם שחטו את התרנגולת לפני שהיא טילה את הביצים, הביצים מותרות ביום טוב. ואם איתה, אם זה נכון שגוזרים גם על מקרה שמותר כדי שלא יבואו להתיר במקום שאסור, לגזר שחכמים יאסרו את הביצים האלה שמצאו במאה התרנגולת. ביום טוב, משום מה אנחנו מתיילדן ביומיהן, כדי שלא יבואו להתיר ביצה שנולדה ביום טוב. אנשים יאמרו, תשמע, אם כששחט, אה, הרב הדגול ההוא, אה, כשהוא תרנגולת ומצא שם ביצים גמורות, ראינו שהוא אכל את הביצה ביום טוב, אז מה ההבדל אם, אם התרנגולת גם תטיל את הביצים החוצה ביום טוב, למה שזה יהיה אסור? יבואו להתיר את זה גם. למה לא גזרו? תרצת הגמרא, יש כלל שחכמים גזרו רק על דברים שכיחים. אמר לי, ביצים גמורות במעי אימן, שאדם ישחוט תרנגולת וימצא שם ביצים שהן כבר ממש מוכנות להטלה מילתא דלא שכיחאי, זה לא זה דבר לא מצוי כל כך. ומילתא דלא שכיחא, דבר שהוא לא מצוי, בזה לא גזרו ברבנן, החכמים לא גזרו במקרה כזה. אז אם כן, יש לנו את ההסבר השני, למה ביצה שנולדה ביום טוב, לפי דעת בית הלל, אסורה באכילה, מכיוון שביצה שהוטלה ביום טוב, הוכנה יום קודם. ואם יום קודם היה שבת, יש איסור מהתורה מישהו מכין משבת ליום טוב, וגם אם יום לפני יום טוב היה יום חול, אנחנו אוסרים רבנן את הביצה שהוטלה ביום טוב, שהוכנה יום קודם, כדי שלא יבואו להתיר ביצה שנולדה ביום טוב אם הוא הוכנה בשבת, כשיום טוב יוצא אחרי שבת. הסבר שלישי, למה בית הלל אומרים שהביצה שנולדה ביום טוב לא תאכל? רב יוסף אמר, מדובר פה בתרנגולת שמיועדת לאכילה והיא בעצמה לא מוקצה ולמה בית הלל אוסרים את הביצה שנולדה? גזירה משום פירות הנושרין. הרי אסור בשבת לקטוף פירות מהעץ, ופירות שנפלו מעצמם מהעץ, חכמים אסרו אותם גם כן, כדי שלא יבואו לקטוף את הפרי מהעץ עצמו. ביצה שנולדה מהתרנגולת, זה דומה לפירות שיצאו מהעץ. אז חכמים אסרו גם את הביצה, שלא יבואו לאכול פירות שנושרים. אמר לאביי, הרי פירות הנושרין בעצמו זה אסור רק מדרבנן. תמא מאי, למה אוסרים לאכול פרי שנשר מעצמו מהעץ? הרי אף אחד לא קצר את זה בשבת או ביום טוב. אף אחד לא עבר על מלאכת קוצר. זה הרי נפל מעצמו, מהתורה זה אמור להיות מותר. למה באמת חכמים אסרו את הפירות האלה? גזרה שאם נתיר לבוא ולאכול פרי שנשר מהעץ, שמא יעלה ויתלוש. אולי האדם יבוא לתלוש מהעץ עצמה פרי. אי גופה גזרה. זה עצמו שאסור לאכול פרי שנשר מהעץ, זה גזרה שאדם לא יעבור על מלאכת קוצר ויקצור מהעץ עצמה. וענה נעיקום, כי אנחנו נעמוד ונגזור גזרה לגזרה, נאסור כדי שלא יבואו לאכול פירות הנושרים, גם שלא יאכלו ביצה שנולדה ביום טוב. הרי חכמים כשהם גזרו גזרה זה לעשות משמרת שלא יעברו על דיני תורה אבל הם לא עשו גזרה כדי שלא יעברו על המשמרת שלהם על הגזרה שלהם תרץ את הגמרא אמר תרץ רבי יוסף כול הוא חדה גזירה היא כשחכמים אסרו לאכול פירות שנשרו מהעץ באותה גזרה הם גם גזרו שלא יאכלו ביצה שנולדה ביום טוב כי גם ביצה שנולדה זה כמו פרי שנשר. אפשר להוסיף שהביצים שהן נמצאות בתוך מי התרנגולת, הן נמצאות בתוך כזה מין אשכול. זה גם נראה כמו ענפים. ולכן, באותה גזרה שחכמים אסרו פירות הנושרים, הם כבר אסרו גם כן ביצה שנולדה. זה חלק מהתקנה. שזה כולל את ה... זה גזרה כוללת, כדי שלא יבוא לקצור מהעץ ביום טוב. לא לאכול פירות שנשרו וביצים שנולדו. הסבר רביעי למה לפי בית הלל אסור לאכול את הביצה שנולדה ביום טוב. רבי יצחק אמר, גזרה משום משכין שזבו. יש משכין שזבו, הכוונה, אסור לשחות ביום טוב פרי שמיועד לסחיטה. אסור לשחות אותו ביום טוב. לשים ממנו משקה. עכשיו, אם האדם היה לו פירות, ויצא و... מהם מיץ, מעצמו. חכמים אסור לשתות מהמיץ הזה, ולכן גם אסור לאכול ביצה שנולדה ביום טוב. למה אסור לשתות מהמיץ הזה? זה הגמרא מיד מבארת שהסיבה היא כדי שלא יבואו לסחוט את הפרי עצמו. שואל את הגמרא, אמר לאבייה, משכין שזב הוא טעם המאי. מה הסיבה שאסור לשתות משכים שיצאו מעצמם מהפרי, שנסחטו מעצמם מהפרי? גזרה השמה יבוא לסחוט פירות והוא יעבור על מפרק, זו תולדה של מלאכת דש, היא גוף הגזרה. זה עצמו שעשו לשתות משקים שנסחטו מעצמם ביום טוב, זה גזרה של חכמים, וענה ניקום ונגזור גזרה לגזרה. גם כאן הגמרא שואלת, וכי אנחנו צריכים לעמוד ולגזור גזרה כדי להעמיד את הגזרה של משקים שזבו שהיא בעצמה גזרה משום של... שלא יבוא לסחוט? עונה הגמרא, כול הוא חד הגזירה היא. כשבאו חכמים לגזור כדי שאדם לא יבוא לסחוט ביום טוב, הם אמרו שאסור לשתות משקים שנסחטו מעצמם, הם גם כן אמרו שלא יבואו לקחת ביצים של ש שהוטלו מעצמם. זה חלק מהגזרה. בית שמאי סוברים שזה לא היה חלק מהגזרה. אגב גם לגבי פירות הנושרים צריך לבאר שבית שמאי הסברו שזה לא היה חלק מהגזרה של פירות הנושרים. לבאר את הגמרא, בעצם יש את ההסבר הראשון שאמרנו, את ההסבר של רב נחמן. מה הסיבה שבית הלל אומרים שהביצה לא תאכל, אם היא נולדה ביום טוב? כי היא נחשבת נולד, זה מוקצה, אנחנו מחמירים במוקצה ביום טוב. למה כולו כרב נחמן לא אמרי? למה לא כולם הסכימו עם דעתו? למה רבא, רב יוסף ורב יצחק הסבירו הסברים אחרים מה הסיבה הביצה שנולדה ביום טוב לפי בית הלל לא תאכל? כי קושיאן, כי הגמרא היא קשתה, למה כתוב רק לגבי הביצה שנולדה ביום טוב? אם מדובר פה על תרנגולת שהיא בעצמה מוקצה, והוויכוח הוא לעניין מוקצה, שבית הלל מחמירים בעניין מוקצה. אז אם כן, גם לעניין התרנגולת צריך לכתוב בית הלל אומרים, היא וביצתה לא תאכל, ובית שמא צריכים להגיד היא וביצתה תאכל. לכן הם אמרו הסבר אחר, לכן הם הסבירו שלא מדברים פה בתרנגולת שהיא מוקצה. לא מדברים פה בתרנגולת העומדת לגדל ביצים, אלא בתרנגולת העומדת לאכילה. את השאלה, למה הם עצמם, שלושת החכמים, שסוברים, שמדובר פה בתרנגולת העומדת לאכילה, למה כל אחד הסביר הסבר אחר למה הביצה שנולדה אסורה? כרבא נמי לא אמרי, למה הם לא אמרו כמו דבריו של רבא, שאר החכמים, של הכנת דרבא מה שנקרא, שהסיבה למה הביצה לפי דעת בית הלל אסורה, מכיוון שהיא הוכנה בשבת כי זה מדובר פה ביום טוב של אחר השבת והביצה נגמרה בשבת וצריך להכין מחול ליום טוב ולא משבת ליום טוב גם אמרנו שמדרבנן אסרו גם כשיום טוב הוא לא אחר השבת כדי שלא יבואו לאכול ביצה שהוטלה ביום טוב של אחר השבת בגלל שהכנה לת להו הם, הם לא סוברים את הדין הזה של הכנה של רבא, לאסור את הביצה מכיוון שהיא הוכנה בשבת אלא רב יוסף מה איתה מה לא אמר כרבי יצחק למה רב יוסף, שהוא אומר שהסיבה למה ביצה לפי בית הלל אם היא נולדה ביום טוב אסורה זה גזירה של פירות הנושרים למה הוא לא אמר משקים שזבו בעצם פירות הנושרים ומשקים שזבו זה די דומה שבשניהם יש כאן איסור מהתורה לא לקצור ולא לשחות אז מה, מה הסיבה שלפי דעתו של רב יוסף ביצה יותר דומה לקצירה של פרי ולא לסחיטה של פרי. אמר לך, ביצה אוכלה. הביצה הוא כמו אוכל, הוא אוכל. ופירות אוכלה. הפירות זה גם כן אוכל. אז הפירות, הביצה דומה יותר לפירות, לכן היא כלולה בגזרה של פירות הנושרים. להפוק עם משכין, בא להוציא משכין, דלאו אוכלה. משכים שנסחטו הם לא אוכלם משכם, לכן זה לא דומה לביצה. ורבי יצחק, למה הוא סובר שהסיבה שביצה, לפי בית היללים, אם היא נולדה ביום טוב היא אסורה, זה משום הגזירה של משקים שנסחטו מעצמם, שכמו שהם אסורים, ככה גם הביצה אסורה. מה מה לא אמר כרבי יוסף? למה באמת הוא סובר שביצה זה כמו משקה שנסחט? אמר לך, ביצה בלועה בתוך התרנגולת והיא זבה החוצה. ומשקים גם כן, הם בלועים בתוך החרצן, בתוך הפרי, והם זבים החוצה, לכן הם דומים. להפוקי פירות שנושרים, שהפרי גם כשהוא על העץ, דמיגלו וקיימו. הם מגולים וקיימים גם לפני שהם נשרו. לכן הם לא חלק מהגזרה. אה, לכן הביצה לא דומה לפירות הנושרים. הביצה דומה למשכין שזבו. כי כמו שמשכין נמצאים בתוך הפרי והם יוצאים החוצה, הביצה נמצאת בתוך התרנגולת והיא יוצאת החוצה. לכן כמו שאסרו חכמים, משכין שיצאו מעצמם מהפרי כדי שלא יבוא לשחות באותה גזירה, הם גם אסרו לאכול ביצה שנולדה ביום טוב לפי דעת בית הלל, ועד כאן דף ב.